לכם קוד. האמת היא זה לא קוד, זה מוד. זה מוד שוטר. אם אתם יודעים, כבר התגייסתי לפי המגנים האלה. רגע, אני אבוא את המשטרה. אתם רואים את זה למעלה? זה ההתגייסות. Let's go. אני יכולה לשים לי מסכה מזה. יפעיל את זה שלא היה למשטרה. וזהו, התגייסתי. עכשיו אני פשוט אלך לשים. אם אתם רוצים לראות קטע מצחיק, מגניב. גו, אני אוכלת על זה. יש לי מסכה. אני לא עם מסכה. תראו, זה קטע מגניב. מסכות, זורק. טוב, יאללה, בואו נלך. אני קודם אשים בגדים. רגע. אשים בגדים ואני הולך למבצעי משטרה. אוקיי. רגע. קיבלתי את הנשקים שלי כולל הכל. כל הנשקים שלי, אני עומד פה. זה GTA 5. רגע, הנה. אני יכול לבחור את זה, יש לי אפילו קומנדו. אותו. את כל אלה יש לי. רגע, אני אראה לכם את כולם. וזהו. אני אבחר את השוטר הרגיל. שים לי כובע. התחל. ותמיד תחססו בזה, זה הכי טוב. ויאללה. בוחר לך למכונית. לא. וואו. לא. הנה, כזאתי. Officers report we אוקיי, have הנה. a possible כבר קיבלתי stolen מבצע vehicle משטרה. in Strawberry Avenue. הנה זה המבצע. אז אני לוחץ על Y שהם מראים לי פה. Roger, we're heading over now. אוקיי. יאללה, בוא נתחיל במרדף. These animals are fucking crazy. לפעמים זה כל מיני דברים. אני רק בהתחלה, אז אין לי ממש פושים. אלא רק פושים קטנים כאלה. בואו תראו. וואו, הנה. שיט. מה לעזה? יש פה מישהו. Roger that. מת. אוקיי, הסתכלו מה הוא עשה פה השוטר. נכנס בו מאחורה. שוטר בא נכנס. האיש פשוט התהפך. טוב, יאללה. בואו נלך. ראיתם, אני שוטר. אוקיי, בואו נעשה מבצע אני. עכשיו בואו נחכה למבצע. מבצע קטן זה קל. בואו נעשה מבצע. בואו ננסה לעשות רגע. אני אנסה שנייה להזמין חבר. לא. רגע. בואו נשים פה שני סורגים. שלא יוכלו לעבור פה. מי שדורך על זה, אם אתם רואים, תסתכלו טוב, יש על זה קוצים. אז מי שעובר פה, בואו נראה מי יעבור פה. נראה לכם מה זה עושה, מפנצ'ר לו פשוט כל הגלגלים. תסתכלו, אני אנסה. טוב, צריך שיבואו במהירות. אבל לא משנה. אוקיי, בואו נחכה למשטרה. הולך להיות מבצע עוד 3, 2, 1. אמור להיות עכשיו מבצע. חיות מגניבה, מה? אחר כך... אוקיי, הנה מבצע משטרה. יאללה. זה מישהו כבר התחיל את המבצע הזה, הם הרגו משטרות. אוקיי. מהר. יואו, זה פושעים. שיט. מגניב.
חכו. וואי וואי וואי. שיט. אל תדאג. נזרוק עליהם רימון. לא, זרקתי עליי. יאללה, אני אזרוק עליהם פצצה. רגע. כוון. יש. עכשיו רק לראות בזה. תתקדם. איי, החטאתי. יש לי רעיון. מה? לא משנה, המכונית שלי תיהרס אולי. לכו, קדימה. עוד שלנו מתפוצץ. רגע. תן להם לברוח כי אני לא רוצה שהמכונית שלי תתפוצץ. נברחו כבר. איזה מגניב. בוא נראה את הרסיסים של החלאות. מה? על מי הוא יורה? אוקיי, מתו. קבלו. איפה הם? אם אתם מכירים אולי GTA אונליין, יש כזאת משימה הפריצה מהכלא. אני יודע כמעט אותו דבר. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים, תכתבו תעשו לייק גם. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים, פשוט תכתבו בתגובות. ועד כאן, טל והמשטרה.